בבוקר יפה אחד ישב אביתר במטבח והכין לעצמו ארוחת בוקר. סביבו התרוצצו בני משפחתו, מבשלים, מנקים, מתארגנים לשבת. אביתר, מדיח, בוא נפרק. אוף, אני אוכל. אביתר, לך תרוקן את הפח. מה זה? אני שנייה בא. אבא אמר לי לסדר את החדר, אבל אתמול אני סידרתי ואתה תגמור לי את כל הקורנפלקס. אוף, נמאס לי. היי, מה אתה מסתלבט? בוא תעבוד, יאללה נו. אוף, נמאס לי. אפשר לאכול בבית הזה? אני הולך לחפש משפחה אחרת. הלך לו אביתר וראה משפחה חמה וצבעונית. האמא תופפת בחוץ וסביבה רוקדים הילדים. אמר אליה, אמא יפה שחורה צבא, את תקחי אותי לבן? כן. לא נותנים לך לאכול בבית שלך? מה זה? מה זה? אור ועצמות. אמא, אבא, אני מאמא, רעב. לך, עכשיו אביתר חשוב, לא אתה. לך. אין אוכל. ככה הבן אדם צריך לחיות. טימין, פטרוזיליה, שמיר, נענה, רוזמרין, בזיליקום. ילדים, אחריי, הולכים להביא ירקות. אבא, תשמור על הסיר. תראה, הנה ציפור. איפה ציפור? שם על העץ. איפה ציפור? איפה סיר? איפה אוכל? אז אמרתי לו, הנה ציפור. אמרתי לו, איפה? והוא ברח לי, נעלם לי. אין אוכל, אין סיר, אין כלום. מה? לא שמרתי על האוכל? לא יכולתי, הוא ברח, נעלם. טוב, ציפור אחת משתיים על העץ. טוב, ציפור אחת ביד. ביד משתיים על העץ, עכשיו הבנתי. אני חייב למצוא משפחה של צמחוניים. שוב ברח. אוי, ברוך. ברח אביתר מפני הקניבלים החביבים והגיע לרפת, שמן ועייף. מו, מה אני רואה כאן? בשר טרי. שלום משפחה נחמדה, אני רואה שאני די בממדים שלכם, אולי יהיה לכם לבן? אמרו הפרות. כן. מה זה הריח הזה? תודה, זה בושם חדש. רק אתמול קניתי. מה עושים פה? עושים? הצחקת אותי. כאן תחיה טוב. כל היום סטלבט. תעשה מה שאתה רוצה. איפה שאתה רוצה. אף אחד לא יאמר לך מה לעשות. סבבה, אם רק הייתי חושב על זה לפני כמה שנים. סליחה, איפה השירותים?
ניסים. במקום. ומקלחות? מקלחת. סבבה, החיים הטובים. כל אחד עושה מה שבראש שלו. לא, אני עושה. זה בטח סרט. זה too good to be true. אני חייב למצוא משפחה אמיתית, עם חיים אמיתיים. משהו פה לא הגיוני. נמאס לי, אני צריך משפחה יהודית טובה. משפחה נורמלית, משהו כמו פעם. Herr Reviewer wünschen kommen Emes und es Gruppen avec Mischpuche von vielen von. 1923 lassen uns gucken bei seiner Fischkulech. Reviewer, geht der Woche in der Heider? Was? In der Heider. Kinder, nicht verstehst. Reviewer, geh in Zimmer und bring mir the slippers. Was Slippers? Ich Was Misrex? Buch macht er? Was iPhone? Was Wii? Was Television? Television? iPhone? Was Television? Was wie? לא בשבילי. הילד מציע. Reviewer, a große מציע. גורנישט mit גורנישט. A wilde Chaya, schwarze Chaya. A verkackte Kinder. Und wilde Chaya, Gewalt. Oh, Mame, oh, Tate. נו, פריקה, תגיד משהו. נו, גרויסה. אוי. הפקת ילד. איך ניצלתי, הם לא מבינים שם כלום. טוב, נמאס לי, אני צריך משפחה שתבין אותי, תקבל אותי כמו שאני, גם עם הקורנפלקס. אני הולך לחפש משפחה אחרת. עייף ויגע, הסתובב לו אביתר, ולא ידע מה לעשות. אנחנו שמחים שחזרת. רוצה לשתות? אני אעשה אותך לאן שאתה רוצה. אתה לא תצטרך להוציא את הפח בחיים. אני מפרק מדיח. אני אשטוף את האוטו. אני אכסח. אני אקח אותך לטיול סטפלינג. אתה תהיה ראשון במחשב. רוצה לאכול משהו? לפנק אותך? יש קורנפלקס? וואס משחקס? הגיטבוך. רוצה לאכול? אני אעשה אותך לאן שאתה רוצה. הוא גנב לי את המשחק. כמעט נשך אותי. אונגלייזר. יאללה, תמשיך מאותה נקודה. עכשיו יום שישי, 5, גלית, יש לה לבשל חומוס על האש. לא, דרור מבשל. דרור מבשל חומוס על האש, ואני פה
הנה מוקה, ציפור. עם עוגת שוקולד. תמשיכו. ליימה. גרו... תבוא. אני אקח אותך לטיול סנפלין. אתה תהיה ראשון במחשב. אין לי מה להגיד. אביוסר, הגרויס, אני יכולה לעשות ככה, כמו שהן עושות. כן. כן. הן עושות ככה ומחזירות אביה, ווסט דמאכט אין דה חדר. בוס? ווסט דמאכט. Kinder, nicht versteh's. Kinder, geh in Slippers mit Zimmer, tfadal. וואו, עדנה, איפה קנית את הבושם הזה? בדיוטי? האמת, זה הריח הטבעי שלי. טוב, נכון? מעולה.